זה מסע שגם מבחינה פיזית הוא נורא קשה, ואנשים באמצע הם מוותרים לעצמם וצריכים את העזרה ואת התמיכה ואת הדרבון להמשיך הלאה. וזה מסע שנורא פותח את עצמך ואת הגבולות שלך. אני חושבת שהמסע זה מבחן. יאללה, מפיקים את הטוב מזה. אני לא יודעת אם זה ההשקעה או התכנים או האנשים שמביאים, אבל זה פשוט אחד הדברים הכי מדהימים שעשיתי בחיים שלי. מקבילים את אותו מסע שאנחנו עברנו למסע שבני ישראל עברו ביציאת מצרים. בעצם סוג של עלייה לרגל. משמעותי, מעורר מחשבה, מעניין, מגבש. מקסים, מחדש.